בסדר, בסדר. גבירותיי ורבותיי, אני כותב שירים מצחיקים שמתאימים לכל הרוח. הנה, בואו, עמדו פה. המפקח, הפיקח. איך זה נשמע? גברת לארק, יש לי עוד אחד בשבילך. גברת לארק, עם ג'ינג'ר הקטן, אוהבת לטייל בפארק. גברת פרסימן, יש לי סיפור בשבילך. קן? קנבר? רוח במזרח, רטיבות באוויר, משהו מפחיד, הנה כאן מתחיל. אבא ואמא, בת וגם בן, חוטי חייהם נחשפים לפניכם. צריך לאחד את כולם לאחד, כמו חוטי העיף, עפיפון כאן אל על. צ'ים צ'ימרי, צ'ים צ'ים, צ'רי צ'ים צ'רו. סליחה, איפה הייתי? תודה לכולם על העזרה. שלום! רחוב דובדבן 17 אמרת? בואו איתי. הנה הבית של האדמירל בום, הוד מלכותו של חיל הים, שאוהב את הכל טיפ-טופ. מוכן המחכה, ביניקל. מוכן המחכה, אדוני. הוא ידוע בדייקנות שלו. אחרי הצהריים טובים, לאן אתה הולך? מספר 17, קורא שם משהו. אהה. היי, ברק. סופה חזקה מתרחשת שם. תודה, אדוני, עשי מעין על כך. וואו, האדמירל צודק! גם בתוך הבית יש סופה חזקה. לוחי לא יכולה לעזוב. אל תנסי לעצור אותה. לוחי באבתי אותה מהרגע שבעלה ביתנו. כן, אבל מי נשאר תקוע בבית בלי מטפלת עם הילדים? אני. היא לא גמישה, היא סנובית. באמת, מהפרצוף שלה יכול לעצור ספינת פחם בקלות. היא מפחידה, נכון? אני לא אשאר בבית הזה, דקה נוספת. לא, אל תחי, קייטי נאנה. תתחכי מהדלת. אבל מה אספר לילדים? זו לא הבעיה שלי, חיות קטנות האלה, ברחים ממנו הפעם האחרונה. האם לסגור את הדלת? תני לה ללכת. הדד, לכי. לא, אל תחי, קייטי נאנה. גבר בנקס הגיע, איך נספר לה שאת עוזבת ושהילדים ברחו?
גברת בנץ, אני שמחה שאת בבית. אני צריכה לומר לך מילה. ערב טוב, קיידי ננה. הלן. גברת בנץ. קיידי ננה, איפה ג'יינו מייקל? הם לא פה. הם נעלמו. קיידי ננה, איזו חוצר אחריות. זו הפעם השישית השבוע שהם נעלמו, נכון? הפעם הרביעי, גברתי. או, בבקשה. מתי את חושבת שהם יחזרו הביתה? אני לא יודעת ואני רוצה את המשכורת שלי. או, קיידי ננה, את לא עוזבת. הלן, בבקשה, שימי את זה באיזה מקום. כן, גברתי. אני מתחננת, בבקשה, אחי שבי שבוע ילדים. אני חושבת על הילדים ועל המשכורת שלי. שלום, קיידי ננה, זה נראה כבד מאוד, הרשי לי. אוי! איזה כובע יפה יש על הראש. ערב טוב, אדוני. ערב טוב, אדוני. ערב טוב, יקירתי. שלום, יקירי, אנחנו חייבים לדבר. כן, כן, כן. זה בקשר לילדים. מצוין, מצוין. וינפרד, איפה הילדים? הם לא פה, יקירי. הם בטח פה, איפה הם יכולים להיות? אני לא יודעת, ג'ורג'. היא לא יודעת? האם אתה יודע? אני לא יודע. כן, הם נעלמו. קיידי ננה חיפשה אותם בכל מקום. אני אחפש שוב אחרי הילדים. איזו הפתעה שקיידי ננה הוכלה. ילדים כאלה הם מאוד קשים. איזו שטות עשיתי שהיא ככה זבלה. איך אוכל זאת לבשר לי, יקירי? ג'ורג', יקר, כה עצובה אני, יקר. זאת טעות שלי, יקר. אורך הנוחה, אין מזל, זה כבר קרה. מטפלת כמו מושלמת, לא נמצא לעולם. איזה שטויות! משמעת וסדר זה העיקר, בעיגון כל בית זה הדבר. אתם דואגים לקטנים לגדולים, אני נשאר המאסטר של רחוב דובדבן. אני רוצה להביא אותה, איפה היא? היא עזבה, נכון? כן, אדוני, היא עזבה כמה דקות לפני שבאת הביתה. אני מצטערת, יקירי, אבל כשבחרתי בקיידי ננה חשבתי שהיא תהיה קשוחה. באמת שהיו 600 מטפלות בארבעת החודשים האחרונים. עכשיו אתם תיחוד פיקוד כאן, תראו שוב מה צריך לעשות כאן בדיוק. אתם יודעים גם והם ידעו זאת, יעילות ומחשבה הם יעיקר. אילו רק אפשר היה למצוא מטפלת כמו מטפלת הזקנה. אני מפחד שלא יקירתי. משמעת בסדר, זה העיקר. וכמו מחסון צבאי פה ואנו בבות, לא פלא בורחת, אחת ואחת. כאן חיים בלי סדר ברחוב דובדבן. הילדים עדיין לא פה, אני רוצה המשטרה מיד. אני לא חושבת שצריך לערב את המשטרה, יקירי. כן, ג'ורג' בנקס מדבר. כן, רחוב דובדבן, משפר 17. זה מקרה חירום, אני צריך המשטרה מיד. השוטר פה. כן, איזו דקנות, תודה רבה. ערב טוב, היכנס, היכנס. הלכתי בפארק ומצאתי אוצר, אני מאמין שהוא שייך לך. אוצר? בואו ילדים, בואו. ג'יין, מייקל! גינפיד, תנרגשי כל כך. אל תיכעס עליהם כל כך, אדוני, הם אחרי הליכה ארוכה ומעייפת. ילדים, בואו מיד. ובכן? אבא, אני מצטער שאיבדנו את קיידי ננה. הייתה רוח חזקה. והעפיפון היה כבד וחזק. בעצם זה היה העפיפון שברח ולא הילדים. תודה רבה, עכשיו אני בסדר. האמת היא שזה לא היה עפיפון טוב. עשינו אותו בעצמנו. אולי אבא, אילו היית עוזר לנו? כן אבא, העפיפון היה אף הרבה יותר טוב אילו היית עוזר לנו. קשה לסמוך על עפיפונים, אבל רק בשבוע שעבר בניתי עפיפונים הילדים הקטנים שלי. רוברטון, תמצא את הלן. מיד, אדוני. כן, אדוני. הלן, קחי את הילדים למעלה. כן, אדוני.
לילה טוב, ילדים. ידעתי שבסופו של דבר הכל ייפול עליי. הם לא צריכים הבחורה שעוברת קשה כמוני, הם צריכים לשומר גן חיות. תודה רבה. לילה טוב, אני יוצא לתפקידי. אני מצטערת, יקירי. אני חושבת שתרצה לדבר על זה. עכשיו, אינפרד. המטפל לילדים, זה חשוב מאוד. כן, יקירי. זה ברור, זה תפקיד לאיש, לאדם כמוני. או, האם תעשה את זה? כן. אשים מודעה בעיתון, ואבחר מטפלת. כן, יקירי. מחפשים מטפלת ישירה למשרה, שידעת מוזת משמעת. את כותבת בנפרד? כן, יקירי, כל מילה. אבא. כן? אנחנו מצטערים על מה שעשינו היום. לא הייתי צריך לברוח מקיטי ננה. ואנחנו רוצים להסתדר עם המטפל החדשה, ולכן כתבנו מודעה. מודעה? בשביל מה? המטפלת החדשה. אתם כתבתם מודעה? ג'ורג', כדאי להקשיב להם. מטפלת נחוצה פה, לילדים טובים לדאוג פה, עם חיוך, בלי שומות. את זה אני כתבתי. לפעמים שטויות. מתוקה וגם יפה היא, אצילית וחיננית היא. איזה שטויות! ג'ורג', בבקשה! סוכריות תביא לרוב. שירים תחרוז, לא תיתן שמן קיק, לא תיתן תרופה מרה בחפית. אנחנו לה כמו בן כמו בת, ומקווים שאין לך ריח רע. גם את זה אני כתבתי. אם לא תרגיזי תמיד תביני, לא אתן לך שום סיבה להכאיב לי, ואת משקפייך לעולם לא נחבי. במיטה צפרדע וכינים לא נשים. בואי נעני בתודה מראש, ג'יין ומייקל. Thanks. תודה רבה. עכשיו, די לחדר. ג'ורג', הם ניסו לעזור, הם רק ילדים. וינפרד, אני יודע שהם רק ילדים. לשיר שירים, לשחק משחקים, איזה שטויות. ג'ורג' בנקס מדבר. אני רוצה לשים הודעה בעיתון. משרד בסדר, זה העיקר. בארגון כל בית, זה הדבר. אתם דואגים לקטנים הגדולים. אני נשאר המאסטר, ברור? אתה נשאר המאסטר? כן! הוא נשאר המאסטר. מה שומך? מה שומך? אתם יודעים איפה הבית של ג'ורג' בנקס? הנה?
מכאן, בבקשה, גברתי. תודה, בוקר טוב. כן? אתה אבא של ג'יין ומייקל, נכון? כן. ואתה מחפש מטפלת, ובכן, בוא נראה. מתוקה וגם יפה היא. שכזאת אני. סוכריות תביא לרוב ושירים תחרוז. אני קראתי אותו, איפה מצאת את זה? בוא נראה, מספר 4. צריכה להיות טובת לב. אני טובת לב וגם תקיפה. האם איבדת משהו? כן, חשבתי ש... אתה ג'ורג' בינקס, נכון? מה? ואתה פרסמת מודעה שאתה מחפש מטפלת, נכון? ג'ורג' בינקס. אוקיי. אני קראתי את המודעה וזרקתי. מה למסחורת שלי? זה היה ברור מההתחלה. תדברי עם גברת בינקס. בכל יום חמישי בשבוע השישי של החודש, תקבלי חופשה מחמש עד תשע בערב. אני מבקשת יום חופשי פעם בשבועיים. ביום רביעי, משש עד מאוחר בלילה. פעם בשבועיים, יום רביעי? כן, גברתי. אני מבינה, ובכן סיכמנו. כל זמן שאני אהיה מרוצה, ועכשיו אני רוצה לראות שתי ילדים. בוודאי. לא, אני לא. כן, אתה כן. לא, אני לא. כן, אתה כן. לא, אני לא. כן, אתה כן. לא, אני לא. אני מרי פופינס. ג'יין, אל תסתכלי עליי ככה. מייקל, סקור, טיפה בבקשה, אנחנו לא דאגים. רגל אחת, קדימה, צ'יק צ'אפ. גברת בריל, יש לנו מספר חדשה. אם כך יעברה אתרנו בהצלחה. כן, אני העברתי אותה. החדר שלנו לא כל כך מסודר. מי זה? זה ולנטיין, והוא שלי. לפי הפנים שלך, אני לא בטוחה שהוא שמח כל כך. הוא רק צעצוע, ואני לא רוצה לשחק איתו עכשיו. אם תנהג עליו, כך הוא לא ירצה לשחק איתך. זה החדר שלך. יש מפה מראה יפה של הפארק. ובכן, הוא נקי. אני חושבת שהחדר בסדר, אבל צריך להוסיף מספר דברים. זה תיק מצחיק. לא היה שם שום דבר. לא, למה תשפוט דברים לפי הרמאה חיצוני? אני לא עושה את זה. ג'יין! מוטב שנשים אליה עין. היא טריקית. היא נהדרת. זה הרבה יותר טוב עכשיו. זה תמיד אצלי, זה חייב להיות פה. מה? שרה המדידה שלי. אני רוצה למדוד אתכם. מייקל, עומד זקוף. כמו שחשבתי, אתה עקשן גדול וחשדן. לא נכון. תראה בעצמך. ועכשיו, ג'יין. אוהבת לשחוק ולא מחזירה דיבורים למקומם. ומה בקשר אלייך? אוקיי. תחזיק את זה בשבילי. כמו שחשבתי, מרי פופינס מושלמת.
ועכשיו נמשיך. במה נמשיך? במודעה שלכם כתבתם שהמת הפלט שיכה לשחק משחקים, נכון? כן. אוקיי. המשחק הראשון שלנו נקרא בואו נסדר את חדר הילדים. אמרתי לך שהיא טריקית. מי זה? רגעי אין היא שלי, אבל אני לא צריכה אותה עכשיו. נראה ששניכם מוכנים. נתחיל? זה רק משחק, נכון מרי פופינס? זה תלוי איך מסתכלים על זה. כי בכל תפקיד שניתן, יש לי גם כיף קטן. מוציאים את הכיף הזה ואז הופ. כולם משחקים. והעבודה פתאום נהייתה בדחה ממש פשוטה נצחק נמרי מתי יתורי כי הסוד הוא לשתות את התרופה עם קצת סוכר הוא ימתיק לי אותה ימתיק לי אותה כשתרופות נמרות הפית סוכר מתיק אותן והכל יהיה מובלע כך הברים שמביאות ליערות כל הצוף זה מתיס אבל הן לא מסלוננות כי הן לא גמות מצקתיים מכל גבעו מהפרחים על כן, על כן נלמד, נלמד איך להנובד כי הסוד הוא לשתות את התרופה עם קצת סוכר הוא ימתיק לי אותה ימתיק לי אותה כשתרופות נמרות הפית סוכר תמתיק אותן והכל נהיה מובלע מרי פופינס איזה נס כי הסוד הוא לשתות את התרופה עם קצת סוכר הוא ימתיק לי אותה ימתיק לי אותה שתרופות נמרות הפית סוכר ימתיק אותן והכל נהיה מופלא הצוד הוא לשתות את התשופה עם סעד סוכר הוא ימתיק לי אותה ימתיק לי אותה כשתשופות מרירות כפית סוכר ימתיק אותן והפוניה לפני שאנחנו לובשים מילים ויוצאים לפארק, אנחנו צריכים לעשות דבר נוסף. קדימה, צ'ק צ'ק. Thank you.
chimmery, chim chimmery, chim chim chiri. Yotzer po bekef, ki ze tov bishvili. Ani ha'oman shel hayom o'machar. Po'u re'u po, hine ha'totzar. Ze ba mehalev, ve'ani me'ushar. Oh, Shomer Apar Kemel Mazikim. Zeh Apar Shali, Vimani Omer Rati Zahelecha. Rega, Itzri, Alta Zuzi, Anima Kirta Tzilita Zot. Mary Poppins. Kamana Imir Otitzcha, Bert. Anima Vinasa Tamakir Jane and Michael. Asha Bert. Aval. Ma. Mary Poppins will kachat otanu la park. La park? Kmo she'ani makir et Mary Poppins, hi tikach etchem lemekamot shelo chalamtem alehem, kmo yom tiu laliz. Ze nehedar, bevakasha achli otanu lasham. Ze yafe nachon, ezor kafri angli tipusi. Kashe lirot deval mever la giva, yesharid gadol. Ani lo e shum derech. Kol ma shezerich ze rak dimyon, vez hakol hofech le'eretz haplaot. Oh, Eze Yom Tiul Aliz Mary, Mary Teragesh Otcha. Bemet? She Hakol Aforum Zomereri, Hakol Yizrachi Mi Itcha. Shetiot Bert? Po Hasimcha Porachat Misavivla, Hasav Yonim Kurtzim El Hachagav. She Mary Poliadi, Encha Mutrad, Libcha Po En Kotov Sheba Mitzad. Oh, Eze Yom Tiul Alizi Mary, Lo Pele She Et Mary Kach Nohav. Bidyuk, Kmo Komet Apelet Be'emet Zeshi Amum Zevak Pesel Agalot Ve'eini Mevin Ki Ein Kan Klum Ha'im Davka Hi Osa Zot Anu Chikshak Ne'elam Ulai Zo Mezima Chaval Aval Hi Lo Acheret Zo Rak Ashlaya Ein Davar Mamash Nifla Ve'kif אתם טועים. מי אתה? אני ניליאס. ראית אותי הרבה פעמים. כל כך הרבה חיכיתי ליום כזה שאת היה לך בפארק. סחר חסים למדי, צח כמו בוגר במאי, אהוב כמו סחמאי. לא תראי בעיר, ירוק מזהיר, כל כך לא בהיר. Oh, Eze Yom Tiul Aliz Mary, Mary Teragesh Otcha. She Hakol Aforum Zomereri, Hakol Mizrachi Mi'icha. Oh, Hasimcha Porachat Misavivla, Hasav Yonim Kurtzim El Havagav. She Mary Kol Yadi, Incha Mutrad, Nipcha Po En Koto Sheba Mitzad. Oh, Eze Yom Tiul Alizi Mary, Lo Mele She'et Mary Kach Nohav. Yom Licha Naim Hayom Bird, Gentlemen Shetoavu. Gamim Lechu Ra'at Ha'Pshut Bird, Ha'Baruch Kulani Blue. Yishar Kolot Yifar Ligot Lavad, Yisharach Hadin Kaze Umeyuchad. Yishar Targis Leva, Lesidcha, Ha'adinu Shalcha Yikobura. Yikobura. Oh, Eze Yom Tiul Alizi Chabur. Eze Yom Tiul Alizi Chabur. Ha'va Latiyon Atzeya Anu Mamash Kemo Achim Tov She'enu Milvadenu Anu
חברים טובים. טוב, יום יום תיבה, ריזולי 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 באמת קרה? כן, אבל איך? מרי פופינס כמובן. איך אתה מכיר את מרי פופינס? היא חברה טובה של אבא שלי. אבא שלך? אתה פסל, לך אין אבא. באמת? אז למה אני כל כך מגעגע אליו? אולי הוא אחד מהפסלים? לא, הוא גר רחוק מפה. זהו, זה היה כאן. מה? הפסל נעלם. אני כבן שאיבדת את השיש? זה בכל מה שתהיה, ידעתי שזה יקרה. עכשיו פסל נעלם הוא פסל. Oh, you man! Tzalkaki tanushu. Barur shaken, ani lo olech l'shum makom. Az nitra'et bekarov, l'hitra'ot Nelius. L'hitra'ot. Nelius betach meod boden. Haim aba shelo ba liyot ito? Hakol yichol likrot im ata rotze meod. Kama zman at tishari? Esha'er ad sharuot tishaneh, v'akshav rotzu habayta. Lela tov, Jane for Michael. Lela Tov, Mary. Lela Tov, Bert. Jane and Michael would seem to my Lala Tov. Beseder. Bivakasha, George. Abba, Hayalanu Yom Nehedar. Sharnu im Tsayar, Rakanu im Pesa. Pagashnu Tamalka Victoria. Ata betak lo hayita marshela asota ze. Azla asijim itse. Abba, Ata yachol liknot li afifon vetelamed oti ech la'if oto? Matai shi zman laze. Mi haya Abba shel Neely? Maspik mashreot ela, Lala Tov. Michael שלי, כל מה שרוצה זה עפיפון ולמוד אסטרונומיה. גם אני פעם אהבתי אסטרונומיה, אבל המטפלת שלי, גברת אנדרו, אמרה לא. ג'ורג', אנחנו באמת צריכים מטפלת. ברור אנחנו צריכים מטפלת כדי שאת תעשי צדקה וגמילות חסדים. אני יודעת, ג'ורג', אבל לפעמים זה קשה. זה לא קשה, זה התפקיד שלך, גברת בנקס. ומה התפקיד שלך? לשלם בשביל הכל. תדברי עם מרי פופינס על היום. לא, אני לא חושבת. בסדר, רק שימי לב שהיא עשה מה שאנחנו רוצים. מה טוב בחוק? אם אין לו ערך. הביאו לנו מטפלת מחמירה, לבן ובת, מרת דרך. כי למרי פופינס דרך ארוכה. להיות גברת זה לא דבר קשה, אך לפעמים זה לא ברור כיצד אפשר ואיך. יש בית חם וטוב, ליש חיים פשוטים, כן יש לי שם שאשת מישהו אחר אני. להיות גברת בנקס
מאזין לי אומר כל מצב אני נמצאת פשוט להיקשר ועל החברים אני אומרת לו תודה עם רעיון כזה שלא פשוט לא מסכימה גם אם זה היה חלום טוב כל כך כיף היה היום כשמרי פה לידי אינך מוטרד לבך פועם כמו טוב שבמצעד ניל, יס, אין ספק אליז הוא הלוואי איתי נשחק את המשחק הבא שלנו, ביקור בבנק. זה לא משחק, אבא מסכים. בואו נמשיך ללכת. בוקר טוב, כל בנק רוצה עסקה שיש בה כסף זה החלום של בנק מאוד מוצלח וכל עסקה והבלה ומניה וככה בנק יגדל עד בנקס, אנחנו צריכים לדבר אני רואה שוועד הסבא היום שוב האם הגעת להחלטה? אני חושב שכן. טוב. טוב מאוד. תהיה בטוח שזו החלטה הנכונה. נשמע בסדר, זהו הסוד. כל מה שחשוב כאן, רבע ועוד, עוד, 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 עוד. אדון מייקס, איזו אינם דיוק יכולה להיות לך? המינות שלי היא יותר מטבעה. אין לך אומץ. אדון בן הסר, מה בדיוק אתה עושה? מה אתה חושב, כסף? לעשות כסף זה מספיק? אתה באמת מספיק גבר להיות בנקאי? בכל אדם חלום להגשימו ששמו יהיה ידוע לכולם ובעולם חדש ברור לכל בחור שכסף הוא זהב יש כאן משמעת הגעת להחלטה, אדון בנקס. יש פה עיר של אנשים טובים, והעתיד שלהם תלוי בך. כן, אני יודע. תן לנו הזדמנות. בית הראשית יכול להתחיל לפעול תוך שבועות. בבקשה, אדון בנקס. אדון נורת'רופ, נראה שאין לך מספיק עבודות. ומה עם כוח עבודה? אנשים טובים רוצים חיים טובים יותר. הם העבודות שלי. בכל אדם חלום לחגשים בו לכל אחד יהיו ימים טובים איך ניתן בחזרה תהלוואה כי לי
shave yeladi. Ani metzter avo ani. Yadat hanini she mishpacha shaha ba'ayom. Shalom, Abba. Ma tosa po? Abba shalach asuk achshav. Lalo, siyamnu. Af Abba lo yochol lihiyo yoter midai asuk bishvil hayaladim shelo. Gam ata batal lachan bishvil kesef? Bishvil ma otzrich kesef? זה אף פעם לא יותר מדי מוקדם ללמוד את הערך של הכסף. אני יודע את הערך של זה, 6 פנים. לא. זה מה שזה שווה, אבל הערך שלו זה איך שאתה משתמש בו. השתמשי בו בחוכמה והיה לך מזל. תודה רבה. תודה רבה מאוד. אני צריכה לבקש מאדון נורת'ברוקס לעקוב בחוץ. מה זה צריך להיות, מרי פופינס? כשאני הייתי עד קטן, לא חלקתי לעבודה של אבא שלי. היית פעם ילד קטן? ברור, אבל המטפלת שלי, מיס אנדרו, תמיד שאמרה שאני לא אפריע לאנשים. אבא מסכן. מסכן? למה מסכן? ככה הגעתי למה שאני היום. נכון, מרי פופינס? כן, אני חושבת שכן. עכשיו מספיק, יש לי הרבה עבודה. אבא, כשאתה משקיע כסף בבנק, מה יותר חשוב לך? אדם טוב או רעיון טוב? רעיון טוב, אבל אדם טוב זה נדיר יותר, ויש לזה הרבה יותר ערך. בוא ילדים נלך. שלום אבא. שלום. אדוב בן הסר, חשבתי שוב על רעיון שלך, אבל התשובה שלי היא לא. אז אתה לא מעריך רעיון טוב. כנראה שלא. אני מעריך אדם טוב כשאני רואה אחד כזה. אתה תקורט על זה, אדון בנקס. וכל אדם חלום להגשים בו, יש לו תקווה, רצון להצלחה. איש טוב צנוע וישר, יש לו מחר. עכשיו, אדון נורת'ברוק, מתי אפשר לפתוח בית הרשת? אתה לא תתחרט על זה. יום טוב, מרי פופינס. אני מנסה להסביר לילדים שלפעמים צריך לסכם מעבר לדברים שאתה רואה. אהה, אני מבינה למה את מכוונת. אבל היא רק ערימה של סמרטוטים. לא כך אנחנו רואים אותה. את האישה שנמצאת בסיין פול ראינו יושבת לה שם. היא קוראת לעוברים בייאוש גדול, היא מבקשת אותם. לציפורים מהלב תגרגר, הן לא לעד ירבו. על הגוזלים הן הקן לא שומר, לו אתם רק טופינס תיתנו. Tnu gargir, tuppence bilvad, tuppence, tuppence, tuppence echad. Ten gargir, rak im tucha, hatsi porim, afo chameal. Aha! Mata se!
אני הולך לתת לה כסף. איזה בזבוז. תלוי, איך חושבים על זה? שמור לך רק על הכסף שלך. שקית אחת בבקשה. תודה רבה. מאותה כתדרה לקדושים מביטים בה דואגת לציפורים על אף שתיקתה כולם מחייכים לה כשילד קונה גרגרים רק קולה עדין ושקט אם תקשיבו, תראו היא קוראת. תנו גרגר, טופינס בלבד. טופינס, טופינס, טופינס אחד. הכל נגמר. Lark for Ginger. אני רואה שאתם נהנים מיום יפה. Ginger can? Ginger, את לא באמת מכוון לזה. זה נראה שהוא מדבר. ברור שהוא מדבר, ברור. תודה, ג'ינג'ר. בואו ילדים. למה, ברט? אני שמח שבאתם. זה דוד אלברט? נראה כמו ששמעתי? מה איתם? את יודעת שזה מדבק! בוא ילדים. בוקר טוב, פיודור. רצה שאני אשרף עליו. אף פעם לא, דוד אלברט. תשרף עליו לעשות מה? הבאת ילדים לכאן נהדר. Oh, לא גם אתה. כדאי שתספר להם. דוד אלברט, אבל יתחת. אני יודע. ניסיתי אבל להמשיך לצחוק. כאשר אני מתחיל. זה תמיד קורה כך. כן, אל תתחילי. זה רק יותר גרוע, מייקל. זה די רציני. אני לא יכול להפסיק. מה שלא תעשו, תשמרו על פנים מאופקות. בעוד רגע תרצה שאני אצטרף אליה. אתה לא עוזר לנו בזה. אני אוהב לצחוק בכל אדיר אוהב לצחוק בכל שנה זה מחמיר החוק גורם לצחוק יותר והוא גורם לצחוק משנה גם איתי זה מביך אותי האושר גדול אבדותי צחוק מאהב הוא יוכלת לעצור דבר שכזה כמה עסוקים כמו שדו כמה חצורה חכמי יש צחוק שרץ גם צחוק נפרץ יש לי שעוד לא החליט לגומה מואה תהי ואז החול מחמק לי קשה לי להפיק וקצת דורם לשיר אני משחרר את הכל עם הו-הו-הו-הו-הו והגדול אני אוהב לצחוק בכל
נמאס חלום שלי הבוגר עם מרקניתי הבוגר עם מרקניתי ילדים באמת צריך ללכת. כמה שזה עצוב. אתם באמת צריכים ללכת כל הזמן. אנשים באים לראות אותי. בסוף הם עוזבים. זה הדבר הכי עצוב ששמעתי. ומה אומרים עכשיו? תודה רבה. היה לנו נהדר. תיאודור, תישאר קצת עם דוד אלברט ותשים עליו עין. אשמח לעשות זאת. ביי. הכלב ג'ינג'ר, הוא באמת מדבר? ברור. זו בעיה להפסיק אותו. אבל הוא באמת סיפר לך על הסוף של דוד אלברט? איך מדברים לכלב? יש לשון מיוחדת. תתאמן כשאתה יכול. או שאתה יכול ללכת לבנק של אוצר מילים. מה מוצאים בבנק מילים? מילים, כמובן. יש רשבק אחד של אוצר מילים. הוא שייך לגבר גורי, נצטרך ללכת אליה, זה בפארק. אין מקום כזה בפארק. הכל יכול לקרות אם אתה רוצה מאוד. זהו זה, אין יותר מילים. היי, גבר גורי. וואו, מרי פופינס עם ג'ני מייקל בנקס. היא מכירה אותנו? מה שלום, ג'ורג'י הקטן. מי? ג'ורג'י בנקס, אבא שלך. הוא ברח ממטפלת שלו ובא לחנות שלי. ג'ורג'י מאוד אהב את העוגיות שלי. אני, נשארו לך עוגיות היום? כן, אמא. הנה. עוגיות עטופות עם כוכבים. אל תאכלו את כל עכשיו. ג'ורג'י תמיד שמר כמה כוכבים. איך אני יכולה לעזור לך? רציתי חצי קילו של מילים. יש לנו כמה פרסיונים נפלטים. צמידים רק נשאר. הנה חתיכה של פיקפוק. יש לי כמה אותיות. הנה חתיכה של פיקפוק. תבחרו. ג'ין, אני יכולה לבחור. מייקל, זה התור שלך. תיקח כמה. ועכשיו אני אקח. האות האחרונה, בוא נראה כמה מילים נעשה. 16 אותיות. זה לא נחשב, את ממציאה את זה. ומאיפה את חושבת באו המילים? מישהו היה צריך להמציא אותן? אתם יודעים, אנחנו יכולים להשתמש באותן ביותיות בהרבה מילים. סופר, קלי, פרגיליסטיק, אספי עלה דושי. זאת לא מילה. ברור שזו מילה. סופר קלי פרגיליסטיק אספי עלה דושי. גם מזה נשמע מפחיד, זה מתיש בראשי. אם תגיד זה לא יכאב למרות שיש פה קושי. סופר קלי פרגיליסטיק אספי עלה דושי. ים דלו, ים דלו, ים דלו, ים דלו. אבל זה לא חשוב! זה יהיה חשוב שצריך! ופחדתי לדבר כשהייתי בת חמש. אבי נתן שביתה באף, אמר לי תתבייש. בזכות מילה מאוד גדולה, האף הספיק לי חוב. מילה שונה ומשונה ש... רק עושה לא טוב! Amru kul amru uhine over kan ishka
Ken Shiduka Simbemar of Himavilimiti Omar Tamilave as Himafniki Moti. Oh, supercalifragilisticexpialidoshi. Gami Zeni Shamachi, Zematis Beroshi. Kim Sagit Eloi Chavan Roche Yeshko Koshi. Supercalifragilisticexpialidoshi. Yum de Lulu, yum de la, yum de Lulu. עכשיו מהסוף ההתחלה, דו שיאלי אספיוסיק פרג'יקלי רופס. ואם את הלשון תבלה ואין מה לדבר, כן כן תחשוב על המילה ופה לא ייסגר. Kuf lamed yud pei resh. Gimel lamed yud. Samet tag yud kuf al samet peg yud alef lamed yud al vav shin yud. Eze yeladim chachamim. Samet vav pei resh. Kuf lamed yud pei resh. Gimel lamed yud. Samet tag yud kuf al samet peg yud alef lamed yud al vav shin yud. Supercalifragilisticexpialidoshi. Gavim zemish mamachi, zematish meroshi. Im tagi zeloi chavam roshi yesh bakoshi. Supercalifragilisticexpialidoshi. Espialidoshi, government found a fragilistic espialidoshi, supercalifragilistic espialidoshi, supercalifragilistic espialidoshi, samech vav pei resh, kuf lamed yud pei resh, gimel lamed yud, samech tet yud kuf al samech pei yud alef lamed yud al vav shin yud. Woo! מה קרה? אתה חולה? לא, אני צריך להיות. למה אתה בבית כל כך מוקדם? הכל בסדר? לא, לא נתתי למישהו הבא, והוא קיבל הכסף מבית ההר, והם עשו הרבה כסף. טוב, לא תמיד מספים ממך שאתה עשה הכל. זה מה שהם מצפים. סופרקלפרג'ליסטיק, אשפיאלדושי, גם אם זה נשמע מכי... יותר מדי רעש, לחדר! אבל אנחנו... לחדר! מרי פופינס, אין לך דרך ארץ. מה את עושה פה? ג'ורג'! אל תביא את הילדים למעלה. למטה, אדון בנקס עייף מאוד. אני מקווה, גבר בנקס, שאת יודעת שזה הערב החופשי שלי. אוי, הכרתי, שכחתי. אני מתארת לעצמי שאנשים טובים לא היו מבקשים ממך לשנות את התוכניות שלך. בבקשה, רק תשאיר את הילדים למעלה. מה עכשיו? חשבתי שאולי תוצא לדבר על זה. אם יש לך בעיות, אני מוכנה לשמוע. אל תדאגי, את כבר תשמעי. הם אמרו לי לא לבוא לעבודה ובינתיים. והם לא עונים לי המשכורת שלי.
רק השם, אך לפעמים זה לא ברור, כיצד אפשר ואיך יש בעיר חם וטוב, ויש חיים פשוטים. כן, יש לי שם שאשת מישהו אחר אני. אנחנו נשארים לבד? תקשיבו ילדים, יש הרבה צעצועים תשחקו. הם משעממים. למה אבא כועס כל כך? לפעמים למשפחות קצת קשה. אני לא רוצה להיות עם המשפחה בזמן כזה. הווי יכולתי לברוח. אז למה שלא תברחי? אני אוכל לשחק בצעצועים שלך. לא, אתה לא. כן, בשמחה אני יכול. תחזיר לי את זה. תראה מה עשית? עם מי נהגי מוולנטיין, מה הוא עשה לך? הוא רק בובה, הוא לא יכול לעשות שום דבר. זהו זה, ועכשיו המיטה. אני לא הולך לישון, את לא יכולה להכריח אותי. אם כך, כמו בהרבה דברים, אתה טועה. ברג יהיה מסכנה. Valentine Miskin. Tommy's hackless sahek rap betoro. עם הצלחה וגם עם הילה פמרק תנהג ואינה ונימוס צעצועים סוד משחקים מרגיש יותר טוב, ולנטיין? הרבה יותר טוב, אבל הם קראו את היד שלי שוב. כשילדים כועסים, הכל יכול לקרות. תגידי להם, מרי. למה שאתם לא תגידו להם?
אכן כן. זה הטאברד? וואו, is enough. Oh, ואז עכשיו אתה מנקה? המראה הכי טוב בעולם. ומי רואה אותו? הציפורים, הכוכבים, ומנקה הרבות. אין דבר יותר טוב מזה. היום שחיי ידועים וברורים נדמה לפעמים שהם על הפנים למרות שהסן ולכלוך ביגו שמחה כמו שלי אתם לא תמצאו צ'ם צ'ם אני צ'ם צ'ם אני צ'ם צ'ם צ'רי מנקה הרובות בר מזל שכמותי צ'ם צ'ם אני צ'ם צ'ם אני צ'ם צ'ם צ'רו תקבלו את המזל שגדלתי חצו נשיקות תשלחי ברט! גם הן יעזרו את עוזבת? הרוח תשנה צ'ם צ'ם אני צ'ם צ'ם אני צ'ם צ'ם צ'רים תקבלו את המזל שכדעתי יחצו צ'ם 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 צ'רי לנקות הרובות הוא האושר שלי מנקה הרובות במזל שכמותי אני רק שר צ'ם צ'ם צ'רו צ'ם צ'רי צ'ם צ'מרי צ'ם צ'ם צ'רי צ'ם צ'יריו להתראות ברד שים עין עליהם בשבילי Mary Poppins! Mary Poppins? לא יכול להיות שהיא עזבה אותנו. וכל הצעצועים שלנו, הם גם נעלמו. מה כתוב בפתק? מה לכל אוכלות אתם עושים פה? איפה מרי פופינס? הלכה. הלכה? חבל ממש חבל. גברת בריל, מה פירוש ארוואר? למה? זה מה שהיא כתבה על הפתק. ג'ין ומייקל היקרים, תמשיכו לשחק ארוואר מרי פופינס. זה בצרפתית להתראות. עכשיו היכנסו פנימה לפני שאתם יכולים. מזג האוויר יפה. המנם, אדוני? התכוונתי למר קן. איי איי, אדון ביניקל. איי איי. פשש!
בוקר טוב, גברפל. בוקר טוב, קיטי. בוקר, גברתי. חדר ילדים מסודר, גברפל? מסודר כמה שאפשר, גברתי. אילו ידעת כמה קשה היה למצוא אותה. באמת, גברתי, קשה להאמין. Meta pora pora you complete wheat a hazer and should of our low yeast tane. Loto a hati can gang no la rega. Galkainu po you your ter kalim. George, yakar, tilaka hafta a. Vinford, I adach any low half hafti hafta oat. Maher, maher! Kasheleh hasirbo et ha'i torchut Shmishu yasur kar Erchot duvdev Gver Andrew Va Bokir Tov Hasatan! אני מקווה שהדרך לפה הייתה קלה. הנסיעה לא הייתה נעימה. אני לא אוהבת לנסוע. את בטח אשתו של אדון ג'ורג' המסכן. לאן הוא הלך? הוא... אני חושבת שהיה צריך לפגישה דחופה. וואו, הוא בוודאי מאחר לפגישה כרגיל. כן, הוא... זה לא בית כל כך גדול. אנחנו אוהבים אותו. לא צריך לעשות הרבה כדי לשמח אותך. תראי את האבק. כן. עכשיו אין פה הרבה עובדים. מישהו ניקה את הווילונות אי פעם? אני רוצה להגיד ש... לא, אני לא. רגע, אתה כן. לא, אני לא. כן, אתה כן. לא, אני לא. כן, אתה כן. לא, אני לא. כן. אהה, אתם בוודאי הילדים. אני לא חושבת שאתם יודעים מי אני. כן, אנחנו יודעים, את השטן! חוצפן! את בוודאי ג'יין, למה את לא לובשת את הסרפן? אני לא אוהבת אותו. אני רואה שאסור לנו לאבד דקה. הילדים האלה מפונקים ואני יכולה לטפל בזה. הם יצטרכו לקחת מזה הרבה. תפתח! אני צריך... תפתח! האם הטעם שזה רק מהאורח שלו? אפילו יותר! עכשיו את? זה נורא! ובכן הילד ילך לבית ספר אחר, ואני אטפל בילדה. אני לא רוצה לשמוע תלונות. עכשיו, הראי לי את החדר שלי מיד. היא לא יכולה להישאר. הם בטח יגידו לה ללכת. אתם יודעים, אף פעם לא חשבתי שאני אגיד את זה, אבל הלוואי שמרי פופינס הייתה חוזרת. מה נעשה? הדבר היחידי שאנחנו יכולים לעשות זה לברוח.
בזהירות אני חבר אמיתי שלכם. או, בורט, זה אתה. אבל אתה מלוכלך. היום אני מנקה רבות. אבל מה קורה? מי רודף אחריכם? המטפלת הכי רעה בעולם. היו לכם הרבה מטפלות אתם צריכים לדעת, אבל היא באמת כל כך רעה? היא נראית כמו מישהו שאוכל את הגורים שלו. ורת אנדרו הייתה המטפלת של אבא, וזה מסביר את זה. אבא מסכן רק יושב ובוכה. מרי פופינס אמרה לנו שהוא צריך את העזרה שלנו. לא הייתי אומרת את זה, אבל אגיד לכם מה? למה שלא נתחיל עם לחיצת ידיים להצלחה? אף אחד לא אמר לכם שכדי שיהיה מזל צריך ללחוץ ידיים עם מנקה רבות? עכשיו יש לי משהו בשבילכם. מייקל, תראה, זה אפיפון. מה קורה? מייקל, תמיד רצית להעיף אפיפונים. כן, אבל רציתי להעיף אפיפון עם אבא. ברור. אבל אתה צריך ללמוד איך. תתאמן וזה אבי יהיה גאה בך. באמת? כן. עם חוט ונייר צבעוני, אתה אף כמו אפרוני, מהופך בדמיון כמו ציפור, נפלא כשנתפוץ חוט אחד, הוא יזכיר לנו כך. כשהאפיפון אף ועולה ראשון, אז האפיפון מפליג ברור. תעשה שוב! מה אתם עושים? עשו לו לחלך פה! זה לא לכלוך, זה אפיפון! זה אפיפון? לא אהבתי אפיפון מאז שהייתי ילד קטן! אני רוצה לעשות את זה! אבל תתן לי לעזור לך? כן! כשהוא מרחף באוויר, הוא הופך למלך העיר. כמו לרקוד על בתים בצרום העצים, לא נפסיק להחזיק. זה הסוד, זה הטריק. כשהאפיפון אף ועולה ראשון, אז האפיפון מפליג. אתה יכול לעשות את זה, תמשוך עוד פעם אחת. אני לא סרדים בקופסה. מרי פופינס. כמה נעים לראות אותך, ברט. ילדים, איפה המעילים שלכם? לא היה לנו זמן לבוש אותם. ולמה לא, אם אפשר לשאול? כי ברחנו. באמת? זה היה נורא מאז שהלכת, ומאז שגברת אנדרו הגיעה, אבא מאוד עצוב. החיים שלכם קשים. בוא נלך הביתה. אבל היא שם. גברת אנדרו הגיעה הבוקר, וזאת הייתה הפתעה לאבא. באמת, אולי אני אהבתה בשבילו. ברוכה הבאה, מרי, נעים לראות אותך. תודה לך, ברט. זה בני, הוא גוד לחוק להיכנס לפארק מהשמיים. איפה באת? אני צריך לדעת. אילו אני הייתי שומר הפארק, הייתי מסדר כובע על הראש ואת המעיל. סליחה.
shenagos lo velo yishaer Ach ma sheken chashuv li avar ein yotzer Hamelech hamaster shehu koyadam Bizbuz gadol ani kan Berchov duv devan Halom shenagos lo velo yishaer Ach ma sheken chashuv li avar ein yotzer Hamelech hamaster shehu koyadan Bizbuz gadol ani kan Berchov duv devan Aber haben sie beim Mertzini? Und ich hoffe, dass sie mir auch zu wem biglali. Alti da gizi avo. George, Yakar. Zekuev aniodad, Yakar. Livor Iafshar, Yakar. Lechagam Loyaksar, Davar. Kul Oranitra. Kulzman, Shisi Parta, Miss Andrew. She brought out Admiral. עכשיו שפגשתי את הגברת לא אוכל עוד עליך לסמוך מפלצת כזו בחייך לא פלא כזה הוא אתה כאילו רק ידעת לספר לאשתך Your giver at Benz, so clever Becca. Young and to be my gosh, she came across a car. Akshav, he gives man, Shahar, Maxor, hey, lie. Lama on her hoofish, Shahar. Esa shakir ozra ta derech beyachad nimsa timsa edmar be כנראה שכולם מתו. לא ככה, לא ככה! נו, כנראה שלא כולם מתים. או, אתם חוזרים בזחילה. מי את? אני מרי פופינס. או מרי פופינס?
אבל עזבת בלי להודיע. ואני גם חוזר בלי להודיע. ומה אני צריכה לעשות? תארזי. לארוז? חוצפנית! איך אני אעזה לדבר אליי ככה? אני מגדלת את הילדים בדרך הטובה. מגדלת? אולי רצית לומר מקלקלת. אני גם גידלתי את אבא שלהם. את בטח גאה לראות לאן שהיא הגיעה. דוגמה למופת! לכולם יש את הבעיות שלכם, אבל לא יותר מכולם. איפה התיק שלי? איפה הוא? הצמחיות קטנות חכבאתם את התיק שלי. עכשיו תראי מה זה כשאני כועסת. אני לא בטוחה. הנה התיק שלך. איזה אנשים! מרי פופינס, מאיפה באת? ואיפה גברת אנדרו? היא הלכה. היא הלכה? למה? היא לא אמרה למה. משונה. או, מרי פופינס, אם חזרת, אז את נשארת? אני אשאר כל זמן שצריך, גברתי. סליחה, גברת בנקס, השוטר פה. סליחה, גברת. אני מצטערת שביקשתי שתבוא, אבל עכשיו הכל בסדר. הם חזרו. לא כולם חזרו, מצאתי את זה. ג'ורג'? לילה טוב, גברתי. איפה היא? גברת אנדרו? היא עזבה. עזבה איך? היא חשבה שאנחנו אנשים רעים. רעים? רעים לגברת אנדרו? זה בסדר. אם רק היה לי כסף לתת לכם. ג'ורג', מרי פופינס חזרה. מרי פופינס? ועכשיו אני מוכרחה להתחיל. ג'יין מייקל, טיק טוק. בוא יקירי. אחרי כל כך הרבה שנים של עבודה טובה שלך בבנק, מה יכול לקרות? אם הם יפטרו אותי, אנחנו נהיה עניים. אבל עדיין יהיו לנו הדברים החשובים בחיים, הילדים ואחד את השני. חזרת, מרי פופינס. זאת שרשרת חדשה? כן. מה יש בפנים? תמונה. של מי? את תדעי כשיגיע הזמן, לא לפני. את תישארי איתנו, נכון? אני אשאר עד שהשרשרת תישבר. בוא, ילדים. הלו. בר, מה אתה עושה פה למעלה? באיזה מקום אחר אפשר לנקות הרבות? פיח ואבק הסר ואת הדימה כל ליחלוך ששם נותר יש האש הנה דחו ים וחושע מימרו מימרו חופשים קצנים הנרנרים מנים
Thank you.
Mishloch Meuchad, Hoda'a Me'abank La'adon Banks. Mishloch Meuchad? Adon George Banks, Amruli La'telechad Zeh. Laila Tov! Sarik Halachet. Laila Tov. Mazeh? Zeh Mevi Mazal Adon Banks. Mazal Tomer. Mary Poppins, Mazal Tomeret. Ani Tami Minaber Barur, Lachen Ani Afpam, Los Yerchala Haspir. Jane Michael. Adon Daz Rotze Lerotzi Be'erev. Zechariah. Ha'erev? Ani Ba'itzcha Ve'ani Agid Lo Kol Ma Sheni Choshevet. Zer Rak Yeheh Ega Yoroter, Ve'azin Li Avodah. Oh, George, it's how I'm going to think of it. Day Batuach. Gver Brill, boy, I'm going to the mitzvah. Higi hazman shani hechzor al gagot ve estakel ba kochavim. Timtzur etze le Michael, bevakasha. Ma ze? Ugiot kochavim mehachanut ba park. Kol kach ani ahavti et ugiot ele, ve kol kach ahavti et kochavim. V'chol adam chalom lechakshim bo Yesh lo tikva ratzon lechatzlacha V'az ba'po ha'isha pitom ma'pach Tshufa'im tamar kokach. So the Poppins is what she has said to Ani yodea bidyuk al ma'atam edaber Mary Poppins, he's what she merit Ha sodu lo hosif sukar tzat lo yoter Yafokos maim lekoshel teve yistader Bidyuk! Trufotim sukar husod yashan noshan Im lokhim ezra nosefet kol hazman Ezra? Ezra lemishibet zarazim etuyan Mumlatz latet kol yom me'atzmenu Ki aldu tam tivrach stam Tma'ot chon kocham begaron ken zenachon Azvu velo hayita sham Kol ha-sod hu lishtot et ha-trufaim tzat Sukar hu yamtikli ota, yamtikli ota Tov, sholom ba'al ha-bayit, ani chayav lazuz tudah lecha, Bert Abba? Ken? Banu lehagid laila tov Ken, laila tov Ata zocher shebanu la-bank? Natnu lanu sham matbeot ואמרו לנו להשתמש בהם בחוכמה. רעיון מצוין, מה עשיתם את זה? שום דבר. שמענו אותם ועכשיו החלטנו לתת לך. מרי פופינס אמרה לכם לעשות את זה? לא, היא לא אמרה מילה. אנחנו יודעים שקשה לך לאחרונה ואנחנו רוצים לעזור. חשבנו שכמה מטבעות יעזרו לך. זה מטבע שלם. תודה רבה. לילה טוב, אבא. אנחנו אוהבים אותך. אתה יודע את זה. אתם זוכרים ששאלתם מי האבא של ניליאס? זה היה פסיידן, המלך הים. לילה טוב. הגיע הזמן לישון ילדים. אמא, אבא באמת מודאג, נכון? נכון, אבל הכי חשוב שתזכרו שהוא אוהב אתכם וזה חשוב יותר מכל דבר אחר. אז את הולכת איתו לבנק? הוואי, הוא לא מרשה לי.
Mary Poppins אומרת שהכל אפשרי אם רק רוצים. את באמת מאמינה בזה? Gear, Toppins, Spielbud, Toppins, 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 Echad. Ata rotze lalchi leta tzipu rimaduni, rak mabe a Toppins Echad lasaki. Ken aval. Ulai tirtzesh al filo tam bishvilcha. Ken tada. Toppins, Toppins, Toppins echad. אדון בנקס פה ואדון דאז האב, היכנס בבקשה. ובכן אדון בנקס, איך זה קרה? אתה דחית הצעה שהייתה לעשות הרבה כסף בבנק. למעשה זאת הייתה ברמה, הכה גדולה. אנחנו רוצים לדעת, למה סורבת הצעה? אני סורבתי לבן ההסלר, כי לא היה לה מה להציע. לא היה לה מחליבה, כי להציע. הוא דיבר על הכל, אבל הוא לא דיבר על אנשים. סליחה אם הרסתי את הבנק, אבל אני לא אומר סליחה שאני מאמין באנשים. הרסת את הבנק? על מה אתה מדבר, אדוני? הצלת אותנו! לא שמעת? הבנק המתפלד הרס בגלל העסקה עם ון הוסלר. אתה הצלת אותנו מסקנדל גדול. אנחנו לא מבקשים את ההתנצלות שלך. אנחנו מתנצלים. אלוהים המילה שלי! ועוד דבר, אתה זוכר שנתת הבאה למישהו בשם נורסברוק? הוא עומד בתשלומים, ואפילו פותח עוד שני ביתי חרושת. מההלוואה הזאת, הבנק הרוויח הרבה כסף. אלוהים, המילה שלי! מה המילה שלך? איך אגיד לכם? בסדר. Supercalifragilisticexpialidocious. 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 ועכשיו, אדון בנקס. תסלחו לו! זה לא בשמתו, זה הכל בגלל המטפל שלו, גבר אנדרו. השטן? היא לימדה אותי הכל! זה בסדר, יקירתי. עשיתי הרבה כסף. באמת? רבותיי, גבירתי, תסלחי לנו, יש לנו הרבה עבודה. ובכן, אדון בנקס, ג'ורג', אנחנו יכולים להציע לך להיות מנהל בנק ראשי עם משכורת כפולה. כמה הוא בדיוק נותן לך? פי שלושה. אוקיי, פי ארבעה. סגור את הפה, ג'ורג', אנחנו לא דגים. ובכן? אוקיי, אבל אתם צריכים לדעת שהמשפחה שלי הוא במקום הראשון. מסכימים? עכשיו, אינפרד. אני צריך לומר סליחה. אתה לא צריך לבקש סליחה.
מרי פופינס, הדבר הכי טוב שקרה לי זה להיות על הגג. זה כמו להיות בשמיים. את חושבת שנחזור לשם? כן, אולי יום אחד, אבל זה ייקח הרבה זמן. הנה, כך. אבל זה הטלסקופ שלך. זאת מתנה בשבילך. תודה רבה. בבקשה למיטה. אני אוהב אותך, מרי פופינס. מייקל בינקס, אתה ילד נפלא, ויום אחד אתה תהיה אדם נפלא. לילה טוב, מרי פופינס. לילה טוב, ג'יין. לילה טוב, מייקל. חלומות נעימים. מה קרה? משהו השתנה? תראה, זאת השרשרת של מרי פופינס. אוי, זה שבור. את לא זוכרת שהיא אמרה, אני אשאר עד שהשרשרת תישבר? יש גם פתק. מה כתוב בו? מייקל קיבל את הטלסקופ וזה בשבילך. וואו, תמונה של שלושתנו. והיא גם כתבה ממרי פופינס הרבה אהבה. מרי פופינס? הנה על מה? כמה מוזר. ג'יין, מייקל, מה אתם חושבים על זה? זה הדבר הכי יפה שראיתי. נעיף את זה ביחד. ברור, אבא. מרי פופינס לא תחזור. אנחנו לא צריכים אותה. אולי משפחות אחרות צריכות אותה יותר. נכון, אבא? ברור. אנחנו יכולים להיות בלעדיה. מה אתה חושב, ג'ורג'? בואי. היי, כוכב נופל. אתה יכול להשתמש בטלסקופ שלי? צדקתי. תגידי משהו על הילדים. לעולם לא נשכח אותך, מרי פופינס. לעולם לא נשכח. בואו, נלך. לאן אנחנו הולכים? להעיף את העפיפון שלנו.
Sachar chasim lemadai, hitzach mo boger b'mai, ha'uv kemo sachmai. Lo tiri ba'ir, yarok mazhir, o kachol bahir. Ho eze yom tiyu alizi Mary, Mary tera yesh ha'kha. She'akol ha'form tomereri, ha'kol nizrahi ni'icha. Gentlemen, shetawabu. Gamim lechura atap shukur. Hagbaro kulani blue. Isak haloti parli yok lavad. Isharach hadin kadeh umeyuchad. Isark harkis leva lesidcha. Haadinu shalcha yukobura. Yukobura. Eizi yom tiyu lalizi chabur. Eizi yom tiyu lalizi chabur. So there are a lot of people that we have to thank tonight to get us to this moment. And we're not going to take a lot of time, but there's some people that we think are extra special who helped make this night great. First, we want to thank somebody who's been with us all the way, Maura Daphna Tosh. Where's Maura Daphna? Maura Eyal Yariv, who helped us with the assistant directing. Maura Hasia Cohen. I would like to thank Maura Hasia for spending time writing our script, sewing garments, and carefully making many of the props we use today. She was always a helping hand at all of our rehearsals. Where's Maura Daphna? Where's Tal? Maura Daphna, todah lekol ha'ezra v'hatzegah. Kashe rotzim lomar lach todah lekol ha'ezra v'hatzegah. Kashe ledat efo lehatchil. את עזרת בכל חלק של ההצגה, אפילו אם זה היה בתחפושות או עד עכשיו. ההצגה הייתה הרעיון שלך לפני 23 שנה, ותודה לרעיון הזה בגלל שההצגה בעברית מעשירה את השפה לכולם. תודה רבה. ג'ייקוב. Hey all, thank you so much for all the hard work you put into the play. We could not have done this without you. Every day you help the kids in this grade learn their lines, including me. We're also grateful that you took the time to help us. Thank you so much.
I would like to thank Ms. Van Hoven for being a great help in organizing the play. You were a great help with tickets and making sure people got them. We couldn't have done this play without you being such a huge help. We would like to thank Ms. Schoen for teaching us all of the music and songs, working all the sound effects, and most of all, helping us be as great as we can be. Mori Yehudi, thank you for sewing and constructing our amazing costumes. The costumes are perfect because of you. We appreciate you contributing all your hard work to the class of 2015's play. Mrs. Frisbee, we thank you for your effort, support, and dedication you have shown towards the class of 2015 in our production of Mary Poppins. We especially thank you for ensuring that each and every one of us had a moment in the spotlight. Thank you, Mr. V, for taking time out of your busy workday to come and make our sets look so great. You make building seemingly impossible sets so much fun and so easy. Thank you, Mrs. Pinsick, for all your help creating these beautiful props. We couldn't have done it without you. Thank you, Jim, for helping us with the lighting. We couldn't have put on the show without you. Your time and assistance was greatly appreciated. Maura Wecker, thank you for all your help during our rehearsal process. You always found a way to pitch in, no matter how hard or tedious the task. We are so glad you helped with the music for our show. Thank you, John, for your amazing help with the sound. Without your fantastic work, we would not have been able to sound great. Thank you for your dedication. Micah Salzberg, thank you so much for taking time out of your busy schedule to play the drums for our show. Our play wouldn't be the same if you didn't. Ms. Crow, thanks for helping us sew and put together our costumes. Without you, we wouldn't have looked as good as we did today. Thank you so much, Maura Reichman. You've been helping us from the beginning with holding all the props in your room, and now at rehearsals, helping us with the script. Thank you. Thank you to all the KSDS teachers and staff who helped make tonight possible and who have taught us everything from kindergarten through eighth grade. Every play that we did over the years, every Hebrew word, every bit of learning that we have had at KSDS led to tonight. This performance would have never become a reality without you. Also, a special thanks to Marissa Oberchowski and Lindsay Brooke, Moore Freeman, and Moore Minka for their extreme extra time and help. Mr. Schroeder, thank you for doing such an amazing job with the music for our show. We could not have been this successful without you. Ben. More raffle. Thank you so much for helping with the sound and the costumes. You really helped bring the play together and we really appreciate it. Thank you. Maura Plout, thank you for beautifying us with costumes and makeup and for assisting with the spotlight. We couldn't have done it without you. Miss Booth, thank you for all your help back at school and for all your help behind the scenes of the play. We couldn't have done it without you. Thank you. For all the parents, they're the reason that we are able to have such beautiful scenery, props, and snacks. Our parents have been amazing at putting up with our crazy schedule. Thank you to our parents for taking time out of their busy schedule to make our play all the better. And thank you for making the decision to send us to Krieger Schechter Day School. So there are two more thank yous before I say to the kids. One, I have to say a huge thank you to Maura Blum, who has just gone beyond anything. Sophie's gonna talk in a minute, but thank you on behalf of the entire school for everything that you do.
Maura Blum, what is there to say but thank you? Thanks for all the times that you came to our rehearsals and scheduling them, along with the little details that made all of this possible. We couldn't have made it to this point without you. Finally, everyone involved in this production would like to sincerely thank Natalie Pilcher for her amazing directing. Pilch not only choreographed and blocked the entire production, but organized every behind-the-scenes element that turns a good play into a great one. In addition, this production must have been one of her biggest accomplishments, as she did all said jobs without understanding a single word of Hebrew, and granted, we were not always the most compliant students. However, Pilch still understood exactly what was going on at every moment, which just accounts to how great of an actress slash director she is. Finally, and most importantly, we would like to thank Pilch for not just teaching us where to stand and what to say when, but teaching us how to act, how to take upon ourselves someone else and transform into them. Thank you for creating a perfect culmination to Hebrew learning and acting at Krieger Schechter. Another round of applause and standing ovation for Pilch. Pilch, come on up. Where are you, Pilch? This has been a phenomenal journey. These guys are amazing. This is an incredible community. I'm loving being part of it. Krieger Schechter, wow. How phenomenal every one of you all are that is supporting all these kids. Toda hal akol. Thank you very much for coming. Our next big event is our 5K on May 31st. We'd love to see you. Now that you've been sitting for 2 hours, you can go run for Krieger Schechter and help Krieger Schechter with an annual campaign. So thank you very much. Have a great night.